טוב, נתניה, ערב טוב, קהל קדוש. באמת קהל קדוש, אנשים מבורכים וקדושים, אנשים יקרים, בית יקר. ליאור, האהוב שלנו, כל משפחת גניש וכל המכרים, האוהבים, החברים, והנמצאים כאן בבית יבורכו מפי עליון בכל הברכות שבתורה, כולה אמן. זה שיעור שני שלי בנתניה הערב, שיעור שלישי שלי בכללי, אחרי שזכיתי להיות גם בשבעה בלוד, גם בשיעור קודם לפני ממש חצי שעה שסיימנו, ועכשיו פה איתכם בשיעור שהוא היה אמור להיות שיעור ראשון שלי. ראיתי את הקהל שם, החלפתי בשיעורים. אבל השיעור שרציתי לתת ואני אתן אותו פה לדעתי הוא לא רק שהוא יותר מתאים, אני רואה פה ברוך השם עם כל הגופות שיושבים כאן, כל המראה עולם זה כמעט פה, אז אם אני עכשיו, אם נמצאים אתכם מצלמה שלישית, יושבים פה כל אחד, כל אחד יש לו שריר, מה זה וואחד שריר? מפחיד לתת לכם, ללחוץ לכם מיד, אתה נשאר בלי מרפק, מה גרה לך? אבל השתבח שמו לעד, בן פורת יוסף, אנחנו יודעים שהם... כגודל השריר, כך גודל הלב, השתבח שמו לעד. אני תמיד אומר, האנשים הכי חזקים הם האנשים הכי חלשים. הם האנשים הכי רגישים. אז אתם אולי, לא יודע כמה שיעורים ראיתם, תכף סיפרת על מה שאתה הבית, חווית. אני יודע כמה ליאור אוהב תורה, אני רואה פה ברוך השם את כל, את כל השטויות שעכשיו הוא עשה, בסדר. מניסיון חיים שלי, אני בן 37, אבל עם ניסיון חיים שעברתי, אני אומר לשמחתי, הכל מהכל, כמעט בכל, ובמיוחד בכמעט 10-11 שנים של תשובה, 7 שנים כמעט של זיכוי הרבים, והיום ככה בנסיעות שלי, הלוך חזור, חשבתי על זה, אמרתי, תודה רבה להשם. ברוך השם, כמה הספקנו, כמה עשינו, וכמה עדיין אני מרגיש שעוד לא עשיתי כלום. ואמרתי, כל כך הרבה דברים אני שומע ורואה, אני היום הולך ליאור גניש הביתה. ואני יודע להגיד לכם דבר אחד בניסיון חיים, שאותו אחד שעושה את השריר הזה ומראה את העוצמה שלו, מניסיון שלי, זה האנשים הכי רגישים, זה האנשים שנראים הכי חזקים. אני חושב שהשיעור הזה הוא לא רק שהוא מתאים לכאן, הוא גם מתאים לאווירה שכאן, כי יש לי את רבי אברהם שדרכו אני מקבל את השיחות הכי קשות. הוא מטפל עד המוות, מהמוות והלאה זה, כאילו זה עובר לדרגה של ה... אני מקבל שיחות דרך הבת שלי, דרך עוד אנשים קרובים. אבל השיחות האחרונות זעזעו אותי. אני יכול להגיד לכם שאפילו אותי, לא שאני חושב שאני יודע הרבה, אבל חשבתי שכבר ראיתי הרבה, אני אומר לכם, לא ראיתי כלום, לא שמעתי כלום, לעומת מה שמעתי בפעמים וברגעים האלה האחרונים, רגע אפילו לפני השיעור. השיעור הזה הוא גם בשבילי, הוא קודם כל בשבילי, כל שיעור הוא קודם כל בשבילי, אחר כך שלכם. וכשאני מעביר לכם, אני מעביר לכם כמו אור חוזר, אתה יודע, אני נותן לכם את האור של השיעור, אבל דרך התגובה שלכם אני מבין בעצם מה שאני אומר, אני אומר אותו לי. ואת השיעור הזה אני אומר לכם שאני לוקח אותו קודם כל לעצמי ועל עצמי. והלוואי ואחרי השיעור הזה כולנו נפתח את הלבבות הגדולים, כמו השרירים המנופחים. כי אם לא נעשה את זה בשיעור הזה, אני חושב שלא נעשה את זה באף שיעור. לפני שאני אתחיל את השיעור שלי, אני אתן את השיחה הזו שתמיד אני לומד מרבותיי, הרב זילברשטיין, הרב יצחק זילברשטיין. בספר פריום התוק, בכל הספרים שלו. הוא תמיד מביא את הסיפור, את השאלה, את התשובה, והוא מביא מזה מוסר גדול. והכל מהחיים. מהשולחן הערוך החמישי שאלות, שאין מי שיענה עליהם תשובות. אני רוצה לתכם סיפור ש... חוד שאנחנו נפלנו בו יום-יום, ליאור אהוב שלי. חוד שאנחנו נופלים בו עדיין יום-יום. אני רוצה לכם משהו שתשמעו מה אני עובר עם אנשים ומה אני לומד, מה שאני שומע מהם נושא השיעור שלנו. לא לשפוט אחרים. זה התחיל אתמול ביציאה שלי מאל חריזי 24 בראשון לציון אצל אברהם אבוטבול. יצאה לאישה, חוסת ראש, מכורה לשיעורים שלי. ששמע את השיעור יום לפני שלי בבת ים על מי שהיום עושה, מחר אצל הילדים רואה, מה שתעשה לאחרים תראה אצל הילדים שלך. אבות אכלו בוסר, שיני בנים תקהנה. מעשה אבות, סימן לבנים.
והיא כל הלילה בכתה, והיא לא האמינה, פתאום פוגשת אותי יום אחרי, ממש. ואמרתי, אני חייב לדבר איתך שנייה אחת בצד. אמרתי, למה צדיקה? אבי אבוטבול היה לידי, וחן גרינברג היה איתי. היא אומרת לי, בדיוק השיעור של אתמול זה היה עליי, רק עכשיו יש לי מצפון ואני לא יכולה לישון, נפל חרב העולם עליי. מה קרה? כשהייתי צעירה, אז פגעו בי, פגע בי בן אדם מסוים, והוא פגע בי מאוד. גמר לי את הבריאות ואת החיים. ואני לא הקפדתי עליו, אני מאוד כעסתי עליו, אבל אני מחלתי לו. אמרתי לה, הוא ביקש ממך מחילה, אמרת שאת מוכלת לו. אמרתי לה, למה? היא אומרת, כי הוא כבר לא כאן או שם. כבר לא בין החיים. אתם יודעים, אני עוצר לרגע בשיעור מאוד, אני מאוד רגוע, מאוד מהלב. אני שואל כל אחד ואחד כאן מאיתנו, לפני שאני ממשיך לדבר המזעזע הבא. הרי אף אחד מאיתנו לא יודע מתי אני אלך מכאן. ואנחנו צריכים לדעת מה השארנו אחרינו. ככל שהשארת יותר אנשים פגועים, כך יותר יזכרו לך את הרע בחיים. ככל שהשארת יותר אנשים עזובים, רמוסים, ככה אתה יותר השארת לעצמך רע בחיים. ואף אחד לא יודע מתי הוא הולך מכאן. אף אחד לא יודע מתי היום שלו. שומע אנשים, אני לא מדבר איתו, אני כועס עליו, אני זה, אני פה. על כלום בחיים. מחר הוא לא נמצא כאן ואומר, אך, פספסתי את ההזדמנות לבוא להגיד לו שלום. פספסתי את ההזדמנות לדבר איתו. וזה הבעיה שלנו בחיים, אנחנו מעריכים רק כשמאבדים. אנחנו מרגישים שאנחנו פספסנו רק כשמפספסים את החיים. אבל זו שיחה קלה לעומת מה שהיה לי היום בבוקר. היום בבוקר דיברתי דרך הבת שלי עם נערה, שכנראה שהיא לא היחידה בעולם. קשה לי לספר את זה, כי אני מאוד רגיש. וקל לי מאוד לבכות, ובכיתי מספיק היום. אני לא רוצה גם שאתם תבכו, אני רק רוצה שאולי בזכות הדמעות שלה, אולי אחרי השיעור הזה עוד הרבה בנות לא יבכו בחיים, כי גם לנו יש ילדות. גם לנו יש אחיות, גם לנו יש אמאות, בנות דודות. יהיו לנו ילדות ונכדות. והסיפור של הילדה הוא כזה, נספר לכם בקצרה ונפתח את השיעור שלנו. היא בת 33. היא יוצאת פעם שלישית ממקומות של בריאות הנפש. היא בחרדות, היא רואה דמיונות, מספרת שהיא רואה דמויות. כולם צוחקים עליה, אף אחד לא סופר אותה. אומרים שהיא עוזה והיא עזיה אחת גדולה. אבל אתה יודע, יש לנו ספר שנקרא עץ החיים. ואנחנו יודעים שאדם הוא עץ השדה. שאתה רואה ראש, לראש הזה יש רגליים. שאתה רואה פרי, לפרי הזה יש שורש, גזע, ענף, עלה, פרח. לכל סוף יש תחילה. אומרת הגמרא אלישע בן אבויה, כפר בעיקר, קיצץ בנטיות, כפר בכל התורה. וחכמים מביאים הרבה סיבות, אחד הסיבות זה שאבא שלו אבויה ראה איזה כבוד מקבלים שלושה גדולי עולם תנאים. אמר וכי אש מן השמיים על ראשם, למה? אמרו לו, כבוד התורה היא. אמר, אם כבוד התורה היא שהשם מאיר ככה באש, ממוד אש מן השמיים, גם אני רוצה בן כזה. אומרת התורה, תראה עד איפה, שהוא רצה ילד לשם כבוד. כאילו ההתחלה של אלישע בן אבויה היה לשם כבוד. ההתחלה הייתה מקולקלת. והגמרא מביאה שאמא שלו הייתה הולכת בשוק, הייתה מריחה ריח של עבודה זרה. הייתה נושמת עבודה זרה. ולתוך הבטן אלישע בן אבויה נושם עבודה זרה מהבטן. ולא מפתיע שבסוף כפר בעיקר, קיצץ בנטיות, חילל שבת. הרב של רבי מאיר בעל הנס. מאיפה כל זה? מההתחלה. לכל סוף יש תחילה. אי אפשר להגיע לסוף אם לא התחלנו. שיש לך בסוף הסרט הנד, סימן שגם היה סטארט. אם יש מנצח בסוף, סימן שהתחלנו בהתחלה. אם יש מישהו שהגיע ראשון באולימפיאדה, סימן שהייתה יריית פתיחה. יכול
גם יעקב אבינו ויוסף, בגלל זה רצה את... אמת. בגלל זה הוא ידע את הסוף את ההתחלה, שפת הענפים זה. אמת, אמת, זה מושגים בקבלה, אמת. אני רואה שאתה פה אנשים מקובלים, רבי ליאור, כפרה עליך. עורך דין מדובר. עורך דין, זה עורך דין זה כפרה עליך, זה... זה עורך דין, זה... הייתי אומר שהוא מה, זה... שתבר שמו, יבלבל אותי, אני אגיע עכשיו לאיזה כמה, אתה יודע. אתה יודע, אני אמרתי, אני אשקיע בילדה, בוא נראה. דיברתי עם ההוא של המשפחה, וההוא, והגיס, והאח, והדוד, וכולם כאילו... אבל אז הגעתי לאיזה בדודה שלה שרחמה עליה, שדרכה הגענו לשיחה. אתם חייבים לשמוע. בכיתה צחקו עליה. עכשיו היה לי מקרה כזה בסוף השיעור בנתניה, הגיעה לי ילדה, אני רוצה שתראו את זה אחרי השיעור הזה, תפתחו, תראו את זה. אתם ראיתם את השיעור הקודם חלקכם אולי? ראית, בסוף השיעור עמדה ליד ילדה, ראית? אתה תראה, אתה בוכה. באה לי ילדה, אמרתי, שלום הרב. אמרתי לה, שלום. אמא שלי, סליים, אני יכולה להצטלם עם הרב. ילדה קטנה. בת שלוש, ארבע. אמרתי לה, בטח, מה קרה? ואז בא לי בחור, אומר, זאת ילדה שקיללו אותה ורמסו אותה וביישו אותה בכיתה. עשו עליה חרם. ילדה קטנה. זה יקב לי הלב. אז אוטומטית עצרתי את כולם, היינו שם עשרות, מאות אנשים. אמרתי, רבותיי, אני רוצה שאתכם שאלה לגבי הילדה הזאת. זה לא הילדה הכי יפה בעולם, אז כולם אמרו, ברור! ונכון שהיא הכי מתוקה, כן! נכון שהיא הכי יפה, כן! זה נתנה חיוך של החיים. ובעצם זה מה שסגר לי לעשות את השיעור הזה כאן היום. לגרום לאנשים לחייך ולא לבכות. אותה ילדה שיצאה משלוותה, זה ידע, ילדה. שמגיל קטן שמע שהיא מטומטמת ושמעה שהיא טיפשה ומפגרת ומגיל קטן אף פעם היא לא שמעה את המילה איזה יפה את ושהגיע לאיזה גיל מסוים של 12-13 אז כולם היו מקובלים, מקובלות ורק היא הייתה מאלה שהנפולות והמסכנות והילדה הזאת גדלה לתוך בועה של אני לא שווה כלום של אני שחורה ולא מעניינת אני טיפשה ומכוערת. וילדה כזו, יש לנו גמרא כזו, שמלמד אותנו שילדה כזו מגיעה למקומות הכי נמוכים בעולם. למה? אדם שיודע שהוא שווה משהו, הוא לא מחפש להראות את השווי שלו. הוא מסתיר את השווי שלו. אבל אדם שחושב שהוא לא שווה כלום, הוא מנסה להראות משהו מתוך הכלום שבו. כך אפילו ילד חסר ביטחון. למה הוא משתולל? למה הוא מתנהג לא יפה? כי הוא רוצה שיתייחסו אליו. וילד שכל יום קבל חום ואהבה, הוא לא תופס לו פינה, רגוע, שקט, בשלווה. אישה, למה מציקה לגבר? כי הוא לא מתייחס אליה. ושהוא מתייחס אליה ומכבד אותה, אז היא עוזבת אותו בשקט. לא שהן יודעות לעזוב בשקט, ליאור. אני קלעתי את המבט, כפרה עליך. לא, אז תגבר על הרניור, הרלת אותה, תראיין. לא, אבל אני אגיד לך משהו לטובתך וזה אמיתי. כמה שלא תתייחס, זה אף פעם לא מספיק. בול, זהו. עכשיו אני באתי לבול. לא, אבל בוא נדבר רגע על האמת שבדברים. ילד, גבר, כל גבר, איך גבר יכול? אפילו גבר. איך גבר יכול ללכת לחו"ל לשבועיים רגוע? שהוא יודע שאשתו מתגעגעת אליו לא רק פעם בשבוע, כל רגע בחיים. אבל שאשתו מתייחסת אליו פעם ב... והוא נוסע לחו"ל, הוא לא רגוע, הוא לא שלב. הוא מרגיש שאני אין לי לאן לחזור. דעו לכם, הביטחון שאתה משריש לילד בקטנותו, זה מה שאתה תוציא ממנו בגדלותו. והיא מסכנה גדלה לזה שהיא מכוערת ושחורה ולא יפה. והיא אומרת, הרב, אני מודה, ותדע לך, היא שפויה רק אצל אחרים היא לא שפויה. אצלי לפחות היא הייתה שפויה, והיא גם דיברה משפיות. בדודה שלה אומרת, הרב, תשמע אותה, זה אמיתי, אני גדלתי איתה, אני שנה אחת מעליה, מה שהיא אומרת לך זה אמיתי, תשמע. אמרתי, אני רוצה לשמוע כי אני רוצה ללמוד. ואז היא מספרת לי שהיא הייתה מבטאת אהבה לדוד שלה בצורה גברית ולא בצורה של דוד. למה?
כי היא לא קיבלה אף פעם אהבה של אבא. אז היא ביטאה את האהבה לדוד כגבר, ולבן דוד כגבר. כי לא היה שם לא חבר, לא אדם שמרים, לא אדם שמרומם, לא אדם שנותן לך חשק לחיות. אז מה אתה עושה? אתה בונה לעצמך כל מיני דמיונות. וככה התחילה את החיים לדמיין. כל הזמן דמיונות בחיים. כי לא היה לה כלום, שום דבר, הרגישה אפס אפסים. ואז בגיל 13 היא מכירה בחור שמנצל אותה, בחור בן 18, מנצל את התמימות שלה. עושה בה כל מה שהוא רוצה, מוכר לה סיפורים שהוא אוהב אותה. אחרי 3 שבועות זורק אותה. ואומרת לי, הרב, אני מגיל 13. עד לפני 3 שנים. 17 שנה של מרוץ חיים רקניים אחרי השגת מילה אחת. איזה יפה את, או חיים שלי. והרע מכל קרה. הרע מכל קרה. בגיל 29 וחצי, 30, היא נכנסת לבר. לא מוצא את הזיווג שלה. שם שלה גמור. זה לא כבוד שאישה הייתה עם הרבה גברים. גברים לא מכבדים אישה שהייתה עם המון גברים. גברים לא מכבדים אישה שהולכת בפריצות. למה נקרא קלקול קלקול? מלשון פעמיים קל, כי מה שבא בקלות, הולך בקלות. אישה שמביאה את עצמה בקלות, היא בקלות גם מעיפים אותה. לכן זה נקרא קלקול. גיל 29 נכנסת לבר. יושבת עם בחורים שיורדים עליה. צוחקים עליה, מבזים אותה, שחקים איתה. ובסופו של דבר גם עשו איתה מעשה כולם ביחד. זקנה, הייתה כנראה תחת השפעת כדור מסוים. קמה בבוקר, לשחור משחור. אנחנו רואים בבוקר שמש, היא ראתה חושך. והילדה הזאת מאותו זמן מטופלת בכדורים, 3 פעמים הייתה קשורה למיטות. אתם לא מבינים מה היא עברה. ואני שנייה אחת עוצר. אני שנייה אחת רוצה שנייה אחת לעצור. מסתבר ומתברר לי שבדור הזה, יותר מהדורות שלנו, קצת אחורה, הדור הזה נגוע בכל מה שסיפרתי. בהשפלות, בביזיונות. כפני הכלב, בלגעת, לעשות, לזרוק, להשתמש ולהעיף, לצחוק, לספר חבר לחבר, בו יש מישהי בשנייה. מסתבר שזה הדור שלנו, ליאור, חיים שלי. מסתבר שהדור שלנו לא נשאר לו כבוד לבני אדם. הדור שלנו נשאר לו כבוד לבשר ודם. הדור שלנו היום מכבד שריר, מכבד שם, מכבד יופי. הוא לא מכבד פנימיות. הדור שלנו נגרר אחרי מה שאומרים ואחרי מה ששופטים ולא אחרי מה שבודקים ומרחמים. ואני רוצה להגיד לכם שדור כזה עגום לא ראיתי מימיי. אנשים רומסים אחד את השני, גומרים אחד את השני, שופטים מהר אחד את השני, עושים חיים של השני אחד מהר מאוד לשני. ואתם יודעים מה? זה חוזר בילדים ובנכדים שלנו. זה חוזר לנו בגדול בפרצוף שלנו. אתה יודע למה? כי אנחנו שופטים מהר אחרים. כי אנחנו לא דנים לכף זכות אף אחד. משפחות נהרסו משפיטה מהירה. בלי מחשבה. אומר רבי נחמן, שתי מושכלים יש. מושכל ראשון, מושכל שני. אם מושכל ראשון היית שותק ובודק, היית מבין שהשני, השני הוא צודק. אבל שהמושכל הראשון שלך טועה, כשאינך בודק, מוציא ויורה, המושכל השני שלך אותך יצער ואותך ימוטט. אנשים לא חושבים, ליאור. ישר פולטים, ישר מדברים, ישר עומסים, ישר קוראים, ואחרי שעובר זמן בודקים ומבינים, חוזרים בהם. איך אתה חוזר בך? אתה כבר גמרת אותו.
עכשיו לא רק אמרת אותו, השפלת אותו, רמסת אותו, לכלכת עליו, ביזית אותו. עכשיו למי שסיפר, אתה הלך סיפר לעוד 10, וזה סיפר לעוד 10, וזה הגיע כבר ל-2000, וזה עבר את 105 ו-110 ו-200,000. 200,000 שמעו שאתה מבוזה ואתה כלומניק. ופתאום אתה מבין שאתה היית, שפעת מהר, דנת אדם מהר. אתה חוזר בך, אחי, חבר, סלח לי כפרה, אני מיירתי לדון אותך, סולח לך. אבל מה עם עוד 200,000 שחושבים עליי את מה שחשבת גם אתה עליי עד שהבנת במושכל השני? אתה הבנת, חיים שלי, ליאור, אשריך. היום זה לא 200,000, זה כבר 2 מיליון. זה 2 מיליון. כי זה מגיע לרשתות החברתיות. בחמש דקות. וככל שיותר צהוב ומלוכלך, רואים את זה פי 1,000 יותר. אבל היום יש תרופה לזה, יש תביעות לשון הרע הרבה. אבל אתה חושב שזה עוזר, אז תרוויח 50,000, 100,000. אבל מה עם השם הרע שנוצר? אתה יודע כמה עסקים נסגרו בגלל מושכל ראשון טועה? אדם אכל, קיבל אוכל קר. במקום לבוא, לבקש, להגיד, סליחה, אוכל קצת קר לי, אפשר להחליף. אני גם לא בשבילי. פעם שתגישו לאחר, אז הוא לא יהיה כמוני. אני רחמן, אני בסדר, אני אוכל, אני אחזור. אבל יש אחר שאולי לא יחזור, אני מתקן אתכם, נותן לכם ביקורת, בונה. זה מושכל, זה חכם. אתה יודע מה יקרה? במושכל השני, יבואו, יחליפו לך באהבה, יכבדו אותך יותר, אם הם בני אדם. אבל יש את האנשים, אוכל קר, שנייה, שתי שניות. תמונה, פוסט, מסעדת פלוני אלמוני, בושה וחרפה. 500 שקל אני ואשתי אוכלים מנה קרה, ולא טריה, ומגעילה. נגמר הסיפור של המסעדה. אני רושם את זה, זה אומר שבנשמה שלו קר לו ורד. נגמר הסיפור של המסעדה. נגמר הסיפור של המסעדה. עכשיו מה קורה? המסעדה כבר מאבדת לקוחות. המסעדה נשברת. המסעדה נהרסת. הבעל הבית צריך לפטר עובדים. ילדים שלמים נשארים רעבים מובטלים. בעל הבית סוגר עסק שבנה 20-30 שנים. זה נגמר. ויום אחד אתה מבין את משמעות של מה שעשית, ואתה מבין שבמושכל השני, במושכל השני שלך, אתה בגדול טעית. בגלל זה לא ניתן לחפר על בעדה וחברו ביום כיפור. אז השיעור הזה צריך להיות על תקשורת, לא על מוסר. אתה אומר על תקשורת, אה? רק על תקשורת. כמה לילות ישן. הזבל הזה שאנשים מחזיקים ביד, הזבל הזה עם המוסר. אמת. אמת. הזבל הזה. אמת. אמת, הורסים. הורסים את החיים של אחרים, ליאור. שופטים את האנשים, דנים את האנשים. סיפרתי את זה אתמול בראשון לציון. אנחנו לא דנים אף אחד לכף זכות אף אחד. אנחנו, כמה אנחנו פגומים. ילד, מורה נכנס לשיעור, אז הילד עשה לו ככה. באיחור נכנס המורה, אז הילד עשה לו ככה. המורה אמר, אתה עושה לי ככה על רבע שעה איחור, הילד שאני הכי אוהב, אבל שתוק, תעמוד בצד. שתוק, תעמוד בצד. ו-400 פעם תכתוב בלוח, לדון לכף זכות, לדון לכף זכות, לדון. סקן הילד כותב ובוכה. כותב ובוכה. אמר לו, עכשיו תביא את אמא שלך לכאן, אני רוצה את אמא שלך פה. הביאו את אמא שלו לפה. אומרת, הילד שלי כל כך טוב, כל כך אוהב אותך. אוהב אותי? במה אוהב אותי? שהוא מבאש לי שאני מאחר לכיתה? מה הוא עשה לך? אוהב אותך? הוא אומר, יש לי שתי נשים שאני אוהב. זה, זה, היום הבן שלי אמר לי, אבא, הרב הלחנה, הרב הזה, זה הרב הכי אהוב שלי בכיתה. הבן שלי ככה אמר לי, זה הרב הכי אהוב שלי בבית ספר. האמא הזאת אומרת למורה, זה אתה המורה שהכי אוהב, הוא אוהב את אבא שלו ואותך. ככה אוהבים? אבל מה הוא עשה? איחרתי ברבע שעה, עשה לי ככה עם השעון. אומרת, נו, וזה מה חשבת? שהוא יחור, לא! אתמול בערב קנינו לו שעון לבר מצווה. הוא אמר, אם אני מת להראות לרב את השעון. אני מת להראות למלמד שלי את השעון שלי החדש. ועל זה אתה עינה שאתה ביישת אותה. אבל זה הטבע שלנו. אנחנו הורסים מהר, שוברים מהר, גומרים מהר, אחר כך מצטערים. גומרים אנשים בשנייה אחת, מצטערים. יש זוגות שרבים? דע לך, זה המחלה של החיים. זה המחלה הכי גדולה של החיים. לא אתה מתחיל אחרי 10-20 שנה של נישואים. רק מתחתנים, מתחתנים. איך שמתחתנים, מתחתנים. הוא והיא מתחתנים. ברוך השם, מבסוטים, זה, עושה ואהבה שלי וחיים שלי, ואני כתוף לך את הירח! אחרי שבועיים היא רואה כוכבים, לא משנה. כן, את החיים שלי. ואחרי יומיים נשאר לו שאתפרק, ואני מתפרקת, ואתה מפורק לי, ואני מתפרקת לך, לא משנה מזה. יש אנשים מתחתנים, ליאור, מתחתנים.
איך שהם מתחתנים, עברו איזה קצר בבית, מה המושכל הראשון צריך להיות? שתקי זה יעבור. עובר יום, עובר יומיים, חוזרים, נכון? מושכל ראשון, מושכל שני, הסתדרנו. מה אנשים היום עושים? רבים? מושכל ראשון. הלו, אמא, שומעת? את לא מאמינה, איך הוא פגע בי? מה הוא אמר לי? איזה כללות? אמא באלוהים? אמא באמא שלי? אמא נשבעת בך? אמא בקבר של סבתא? את לא יודעת מה אמרתי, אני רוצה הביתה. אמא, ביי. טוב, היא חוזרת הביתה, תשמעי וזה. אני אגיד לך, תחזרי מה את רוצה, והוא מתקשר לאמר לחיים שלי, כפרה, סליחה, אני טעיתי. תחזרי בזה. טוב, אני אוהבת אותך, אני באה. טוב, היא חוזרת. חוזרים, מסתדרים, מאושרים, הולכים, טיילים. מה הם השיגו מושכל השני? שאולי הם יסתדרו. אבל נשארו הורים שנשארו אותך שונאים כל החיים. ההורים עכשיו שונאים את החתן. למה? כי היא לא חשבה פעמיים. יש רע, יש רע, יש איזה מישהי שפעם אחת סיפרה לחברה שלה, את חייבת לעזור לי. אני ופלונית רבנו. היה בינינו ריב, את חייבת להגיד לה שהיא טעתה. הלכה, אמרה לה, תקשיב, איך את ככה, חברות טובות, למה ככה, למה אתה... אמרה לה, מה את יודעת, מה את באת עליי, יודעת מה מומי, מה מומי. אתה לא מאמין. האי שקיבלה בראש מהאי, פסלה אותה. ואלה שרבו חזרו להיות חברות. תמיד זה ככה. למה? כי בפעם הראשונה לא חושבים, ישר שופטים. היא פגעה בך, אני עכשיו אגיד לה, אני אעמיד אותה במקום. אני אומר, זה אני. הלכת, עמדת במקום. את לא יודעת מה היה שם, לא יודעת איך זה נגמר שם. מה את מכניסה את אף מקום שלא שלך? מה את מתערבת? מה את שופטת? מה את דנה? מי את? מי שם אותך להיות שופט? את היית שם? את בכלל? מי את בכלל? אם את לא תשמעי את השיעור הזה, תדעי לך. את הראשונה שתיפגעי מהסיפור הזה. כי את תלכי ותראה וזה וזה, והיא תיכעס עלייך בצדק, ובסוף היא תבוא, תסתדר איתה. הם יישארו חברות ואתם אויבות. למה? כי את לא חושבת פוסקל שני. לא חושבת, אם הייתי שותקת, הם היו מסתדרות, היינו נשארות חברות, והנה הבנו שבא. זהו. אבל מה? ממהרות לשפוט. ממהרות לדון. ממהרות להתערב. איזה טיפשות זה, ש... אישה מתקשרת לאבא שלה, אומרת, קח אותי מהבית, אני כבר לא יכולה איתו. אבל הכל היה בסדר, כן, הכל היה בסדר, אני כבר לא יכולה, אני סובלת, אני זה וזה. הולכת הביתה ומספרת את כל מה שעובר ביניהם, ומה הוא רוצה, ומה הוא עושה, ומה הוא מדבר, ו... לא עוברים שבועיים, אומר לה, בואי נתגרש. לא, אני עדיין אוהבת אותך. אני יודעת שאתה בחור טוב, אתה תשתנה. תשתנה, אתה בחור טוב, אתה תשתנה. אז את חוזרת, כן. השחור היא עשתה. כן, היא חוזרת. עכשיו רוצה לחזור, מה אבא שלו אומר לה? את חוזרת? שבועיים תחנתי את המוח שהוא כלב מקולב. הוא היחיין של היטלר. לאן את חוזרת? אם את חוזרת, תדעי לך, אני יותר לא אעזור לך. זהו אני או הוא. אומרת, אבא, זהו, זהו. יהיה בסדר, הוא בחור טוב. שבועיים הפכה אותו לכלב. ועכשיו היא כמו, מה עשית בזה? אני אומר לך, השיעור הזה בשבילנו. בשבילנו. בשבילנו ללמוד לא לטעות. לעשות פחות טעויות, לתקן את מה שהבינו, פשענו, חטאנו, בפה שלנו שרמסנו ומהר שפטנו. היום אנשים ישר מתלהבים. אתה בא? כן, כן, בוא. אתה בטוח בא? 100%, אני איתך, בוא, מה, איתך, כן, זה... מגיע השעה שצריך לצאת. למה אמרתי לו שאני בא? זה טעות שהבטחתי לו? איך לא בא לי למקום הזה? אם אני אגיד לו עכשיו לא, הוא יתבאס עליי, אגיד אין לי מילה, הפכפך. ואם אני אלך, אני יודע שסתם אני אלך, כי לא רוצה לראות את זה, מה, אין למה? אומר רבי נחמן, תחשוב לפני שאתה עונה. תגיד לו, אחי, תשמע, אני צריך לבדוק את עצמי. יש לי כמה דברים שהבטחתי לעשות היום פה, שם, תן לבדוק, אני אחזור אליך. ואז ביישוב הדעת, במושכל שני, תחזור אליו. תהיה סגור על עצמך, תחזור אליו. או, יש כאלה, מה אני... זה גם קורה לפעמים, אדם בא אליי, בא אליי, איזה אמא ככה ברוכה, אומרת, אני קברתי את הבת שלי, וזה... יש לה הזכרה ביום כזה וכזה, אתה יכול לבוא הרב, אני בטח שאני אבוא, מה זה, אני לא אבוא. ואיך לא יודע שאני בחול בתאריך הזה. איזה לא נעים, איזה לא, אנחנו נופלים בזה. מה לומדים מהשיעור הזה? תחשוב. תגיד לה, באהבה, אם אני פנוי, אני בא. אני מבטיח לך שאם יהיה לי שעה פנויה, אני שלך. אבל אל תבטיח הבטחה שאתה לא תעמוד בה. אל תצא בן אדם בלי מילה. אל תצא אחד שאמר רע והשיב את הרע לעצמו.
איך חבר בא לחבר, אמרנו, שמע, אני גיליתי את החבר הזה, זבל, מה זה זבל? שמע, חרטטן, שקרן, כל מילה שנייה, חרטה בריבוע. שמע, שום מילה שלו לא אמת. הוא יגיד לך על שחור, תחשוב, זה, אני תקשיב. מה הוא כזה? כן, מה זה, מה זה? בלופר, נאמבר וואן. אז זה עכשיו, בטח איזה להיות איתו, עזב אותך, צריך להתרחק ממנו. לא עובר שבועיים, מה קורה, איפה אתם? וואלה, אני והוא נסענו לאלת שלושה ימים. איתו נסעת עם הבלופר, לא, עזוב, זה הבנת לא נכון, הוא לא... השארת לו עכשיו, לא הוא שסיפרת לו שהוא חרטטן. ואתה עם החרטטן נוסע לבלות. אתה יודע איך אנשים יסתכלו עליך? אנשים, אתה תהיה בבוז אצלהם. אבל למה? כי פתחת את הפה. לפעמים שאתה נפגע ממישהו, שתוק רגע. תעצור, חכה יום, יומיים, שלוש. תראה לאן זה מתקדם. מלא זה הגיע לזה מבוי סתום, אתה רוצה לשתף, מלא. יש גם לזה דינים והלכות. אבל כזה, זה טרי. מה אתה עושה? אתה ישר דן. אתה ישר שופט. אתה ישר רומס. אתה יודע, הדברים ירגעו, אתם תחזרו, רק מה עשתה בינתיים? ההוא שהשמטה לו את הרמיסה עליו, הוא לא ישכח מי הוא. ואתה פתאום חוזר להיות איתו. איזה מבוזה אתה. אתה ביזית אותו, אתה ביזית את עצמך. לפעמים אנחנו רואים ילדים, נהגים לא יפה, שר שופטים אותם או ככה. אתה יודע מה הורה בבית? אותה ילדה בת 33, מישהו יכול לצחוק עליה, לשפוט אותה? זאת היא אחת שרמסו אותה, זאת היא אחת שאנסו אותה, זאת אחת שגמרו לה את החיים, זאת אחת ששפכו לה את הדם שלה, זאת אחת שאבא שלה לא נתן לה פעם אחת חיבוק. אתה יכול לשפוט אותה? לנו מותר לשפוט אנשים, מי אנחנו? אתה שופט בן אדם, אתה לא רק שופט, אתה שופט הילדים שלו, ליאור. אתה שופט את ההורים שלו. איזה רשעות יש היום. זה אפילו העבריינים, גדולי העבריינים, שרוצים לפגוע בן אדם, פוגעים בו. לא בהורים שלו, לא בילדים שלו. אפילו לעבריינים יש איזשהו עקרונות. יש לימיט? יעני עד כאן, לא ילדים, לא הורים. רוצה לפגוע? פגע בו. אפילו עבריינים, יש להם את המושגים. ואנחנו מסתכלים על זה, אין לנו חסר כלום. אנחנו פוגעים, רומסים, שוברים, חותכים. לא חושבים, יש לו שם ילדים, יש לו מסכן הורה, אבא שלו עם דום זה עם לב, אבא שלו ישמע את זה, לא חושבים. לא חושבים. איבדנו את הלב. אומר הרבי מלובביץ', למה ליהודי יש, למה לעם, לכל העולם, יש לב בצד שמאל, למה? אנחנו יודעים שצד ימין זה הכי חזק. על יד ימיניך, משכח שלו, משכח ימיני. הכל ימין, ימין, ימין השם עושה חיל. הכל ימין. האיבר היחיד שיש אותו יחיד והוא בצד שמאל, זה לב. כל האיברים היחידים הם באמצע, ואם יש איבר חשוב הוא בימין, דווקא האיבר היחיד שיש אותו, והוא הכי חשוב בצד שמאל. הכי חשוב. שיש שתיים, הם שתיים, שווים. אמצע, אמצע. ויש איבר, ימין, אבל הכי חשוב, ממנו תוצאות חיים, כותבת הגמרא. אדם עם אירוע מוחי, משותק, צמח, הלב פועל, חי. כל הגוף פועל, דום לב, מת. בלי לב אי אפשר לחיות. ואומר רבי מלובביץ', באיגרת, הוא כותב, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ברא את הלב, ושם אותו דווקא בצד שמאל? אומר הרבי, כדי שתדע, שהלב הוא לא בשבילך. הלב הוא בשביל זה שעומד מולך. זה שעומד מולך זה צד ימין שלו. גם הלב ימין. הוא לא שמאל. למה? כי הוא ימין של זה שעומד מולך. הלב לא בשבילך, בשביל אחרים. איך את הלב הזה שוברים כל יום לאחרים? כל יום, ליאור, כל יום שוברים לבבות. כל יום דנים אנשים, גברים, נשים, בנות, דנים אותם, קוראים אותם, לא יודעים. דומיינים, חושבים שאנחנו מבינים גדולים בחיים. מה, אני אומר לך, אני יודע, אני רואה, מה, אני יודע, אני מה זה אומר. מה אתה, אתה טמבל בריבוע. לא, אני אומר לך, אומר לך, מה קרה? אני, יש לי תביעת עין. אתה, יש לך עין רע, אתה מכשפה, אתה גרגמל. לא, רבי, אני קלטתי את זה כבר שנתיים, אני קולט את התמונה, זה מהלך, איזה מהלך, יא נוכל. המהלך היחיד זה רק אתה. הפוסל, במומו הפוסל. הדן אחרים דן את עצמו.
מי ששופט אחרים שופט עצמו. ומה שתחשוב על חבריך זה, זה מה שפועל לבך. מה שאתה חושב שהוא כזה זה כי אתה כזה, ככה אתה חושב עליו. אני ראיתי אותו עכשיו נכנס לאוטו עם ה... אני ראיתי אותו, אני ראיתי אותם ביחד, זה אני ראיתי. ומה? ואני אומר לך, זה זיקוקים. זה זיקוקים? יא טמבל, אני מכיר את שתיהם. זה נתן לה 1,000 שקל לשבת, שחרר אותה. רק אתה לא נתת אף פעם 1,000 שקל למישהי ועזרת לה. אתה נכנסת למישהי לאוטו, אתה עשת זיקוקים איתה. למה אתה חושב שהוא כזה? כי אתה כזה. אדן אחרים, שים לב בדינו שדן את עצמו. זה שדן אחרים, הוא דן את עצמו. הוא דן אחרים לפי משהו כזה. הוא לא דן לפי מה שאתה, הוא דן לפי משהו. הוא מדמיין מה שעכשיו עשית, הוא מדמיין סיטואציה. הוא חושב ככה, איך זה... בולו עשה את זה, הוא חושב טיפש, הוא תכנן את זה, זה גאון, אני יותר גאון ממנו. לא, הוא לא תכנן. ככה מאלוהים יצא. רק אתה היית מתכנן את זה אם היית במקומו. לכן אומרת הגמרא, תמה, דן טהור בטומאה. כשאדם תמה, כל טהור שהוא רואה הוא תמה בשבילו. למה? כי הוא תמה. הוא מלוכלך, אז הוא חושב כולם מלוכלכים. הוא עקום, חושב שכולם עקומים. הוא לא מאמין שיש אפשרים. וזה מה שאומר רבי נחמן, בטל את המושכל הראשון שלך, תמתין, תעצור, אל תדון, אל תשפוט, תחשוב. אל תעשה דברים מרעיתך. שמא יתגלה לך שטעות בידך. אבל רק בידך טעות. חשבתי ככה, וואי, לא סיפרתי לאף אחד. עכשיו שחשבתי ככה, הרגשתי ככה, בורא עולם, אני מצטער שחשב, אני עושה תשובה, כי המחשבה הייתה ביני לבינך. אז אני עושה תשובה למחשבה שחשבתי עליו. אבל לא הרסתי אחרים, לא הרסתי אותו אצל אחרים, כי לא עכשיו תקן אצל אחרים. זה כמו עכשיו אני אקח נייר מחילה מכבודכם, אני אחתוך אותו, יחתוך אותו, יחתוך אותו, יחתוך אותו, יחתוך אותו. בוא ניקח דוגמה, ככה נייר, הנה אני חותך אותו, ואני חותך אותו, וחותך אותו, ועוד חותך אותו, וחותך אותו, וחותך אותו, וחותך אותו, וחותך אותו, ועוד חותך, ועוד חותך, ועוד חותך, ועוד טיפה חותך, ועוד טיפה חותך, ועוד טיפה חותך. הנה, הנה אני חתכתי אותו. עכשיו בא רוח ואני עושה ככה, והרוח לוקחת את הניירות ומעיפה אותם, ומעיפה אותם. אומר החפץ חיים, יום אחד אחרי שבוע בא לך בן אדם ואומר לך, איפה הנייר? אתה אומר לו, קרוע. בסדר, קרוע אני אאסוף, איפה זה? הוא אומר, זרקתי. איך אני אאסוף? אומר, אתה רוצה נייר, לך תאסוף אותו. אבל זה כבר מפוזר. אומר לו, ככה זה לשון הרע. אתה דיברת על מישהו, זה מתחיל להתפזר. אחר כך אתה בא מצטער, לך תאסוף את כל מה שפיזרת. אבל הבעיה בלשון הרע, שזה שפיזר במילה אחת כזו, זה סימן להוא, אבל ההוא הוסיף עוד תוספת, וההוא הוסיף עוד תוספת. ועכשיו אתה בא מצטער, ואתה רוצה לאסוף את מה שהתפזר. רק לך תדע איפה זה כבר הגיע לאמריקה, לאנגליה, לג'נדן. אם תאסוף את מה שהתפזר ממך, אתה תוכל לאסוף את מה שהתפזר. וזה אומר רבי נחמן, אתה רוצה להישאר נקי בעולם? תשאיר את זה אצלך. אל תלך לך אחרים. מלא הבנת 100% שהוא באמת מלוכלך? מלא, אני לא נכנס עכשיו לזה. אבל רוב האנשים שמלכלכים מישהו, רוב האנשים שמדברים על הקרוב שלהם, או על הבעל, או על האישה, או על ההורים, או לא משנה מה, בסוף מתחרטים, מצטערים. אבל עד שהם מתחרטים מצטערים, זה נשאר אצל כולם במוחות, בלבבות של האחרים. ילד בא מספר על אבא שלו, איזה אבא יש לי, איזה אבא, אבא שלי הזה, דע לך, איזה זבל של אבא. אין, אני מחבל תורה, התורה כתבה לך, אני מחבל, איזה אבא, איזה, מה הוא עושה לי, מה הוא עושה לי, איזה אבא, איזה. עכשיו אתה אומר בראש, איזה אבא רשע יש לו. אתה רואה את אבא שלו, אתה לא עושה כבוד לאבא שלו, כי אתה יודע מה הוא עושה לבן שלו. אז יום אחד על זה בא מחשמה, איזה אבא יש לי, וואלה איך הוא עזר לי. בראש לך מה יש? מה עזר לו פעם בשנה? זה כל יום קורא אותו. וחלו, יש לי אבא טוב. הוא לא ישכנע אותו בחיים שהוא טוב. למה? כי הוא כבר הכניס לו לראש בפעם הראשונה, ברידחה שלו, בכעס שלו, שיש לו אבא זבל. אתה יכול להשחיר את כל העולם בשנייה אחת. למה?
כי אתה לא חושב פעמיים. אתה לא חושב, רגע, אני רגע עוד שעה, שעתיים. שתוק בשעה הזו. שתוק בשעה הזו. אנחנו נופלים בזה. אנחנו נופלים בזה, אני אומר לכם, נופלים בזה. אה? מה, אתה רואה צילום מסך? שולח לאחר צילום מסך. כך, תראה צילום מסך. תראה מה אומר, תראה מה אומר עליך. אני אח שלך, תראה מה, תראה איזה, אני אח שלך, אני אח. הנה, צילום מסך. זה נקרא תובל ושרץ בידו. צילום מסך הוא שולח לו. תראה, תראה את הזבל הזה. תראה צילום מסך, תראה צילום מסך. עוברים כמה שעות הוא מתקשר, אומר, שמע, לא הבנת אותי נכון, סליחה. אומר לו, יכול להיות, סליחה גם. אבל מה קרה? אתה כבר שלחת צילום מסך למישהו, כבר השחררת אותו. אתה לא יודע למה יש לו דינים עליו. אתה יודע ככה, כמה אנחנו נופלים בחיים, אתה יודע כמה אנחנו נופלים, נשים, גברים? כמה אנחנו נופלים בחיים? אתה יודע כמה, ליאור, אהוב שלי? כמה טעויות אנחנו עושים? כי אנחנו מערים לדון, לשפוט אחרים. אני רוצה שאחרי השיעור הזה רק שנייה אחת נעצור. נפגענו. לא אומר שלא נפגענו. לא אומר שאנחנו לא צודקים. אבל בוא שנייה אחת נעצור. ניתן הרגע להירגע. ניתן לזמן לעבור. ואחרי זה נחליט החלטה, בשקט. אף פעם אל תעשה דברים בריתך. מי היה חם בתורה? בנו של מי? נוח. שם חם ויפת. מי ביש את נוח? חם. חם בגימת רקמה, אומר רבותינו מהקבלה. חם 48. כמה נוח? 58. מה ההבדל בין חם לנוח בגימטריה? 10. שם השם מה הוא? יוד. אומר ההבדל בין חם שחטא לנוח הוא 10. שנוח היה נוח לאחרים, היה חושב, היה עושה הכל בנוח, וחם היה עושה מחום. לכן בייש את אבא שלו וזכה לכללה לכל הדורות. תחשוב, שים את השם. שים את השם, שים לך 10 שניות להירגע. שים לך את הקודש הבריחו, את השכינה מולך. אל תהיה חם. אל תהיה חם. חם מתקלה לכל החיים. על מי הולך לך? על אבא שלו. על אבא שלו, מחוף שהיה חם. ולא, איך אומרת הגמרא, ולא נשקע חם, אלא על שהיה חם במזגו. עד היום אנחנו זוכרים את חם שעשה את האבון הכי גדול. לכלך על אבא שלו. למה? לא הכניס את הקדוש ברוך הוא את, את, את השיעור הזה. לא אמר יש בורא לעולם, אני אשתוק, אני אתקרר, אחר כך נחשוב. לא, קודם כל אני מהחום הולך לספר לכולם, אבא שלי היה ערום, אבא שלי היה זה, אני חני עשיתי לו, ולפי אני לא אקס לקבלה וזה, כי יש פה מקובל אלוקי, אבל אני... יודע מה זה הבן שלך הולך לספר שאבא שלי ככה וככה התנהג? שיקור, שטוי עם בקבוק על החוף, על השפה, באוהל. למה הוא היה חם? ושחם מצטער על זה הוא כבר מאוחר. כל עולם יודע שנוח עשה בושות. שלא נהיה חם אחרי השיעור הזה. כי אומרת הגמרא, במה שנתקלל חם ויוצאיו, לא נתקללו אפילו שונא תורה גדולים. שונא תורה גדולים. בשפה שלנו, שונא תורה גדולים לא נתקלו בכלל שנתקלל חם. למה? כי היה חם. פעל מחום. מה, היום אתה רואה בכמה... אני יושב אנשים של בית סוהר. לא, אתה מצטער על זה? אומר לי, ברור שאני מצטער על זה. אז למה אתה כאן? אומר לי, כי לא חשבתי פעמיים, הייתי בריתך. הייתי רותח, אני תקול לי, אתה יודע, אני תפסתי ברגע לא מתאים. אם הוא היה נרגע, 95% מיושבי בית סוהר היו הם בחוץ. איך אמר לי בחור שיושב 7 שנים בית סוהר? אמר לי, אמרה לי, התחיל איתי, הוא התחיל איתי. הוא הסתכל עליי והתחיל איתי, אמר לי, רוצה כוסית עליי? אומר, לא חשבתי פעמיים. קחתי את הבקבוק שהיה, שעברתי, דחפתי לו בגוף. הוא היה אנוש. אני קיבלתי ניסיון להריגה. ניסיון רצח. ניסיון להרוג בן אדם. מזלי שהוא נשאר חי, קיבלתי 7 שנים. אמרתי לו, ואיפה היא? מרי התחתנה פעם שנייה. גבר אחר. אתה מצטער? מה זה מצטער? הלוואי הייתי קר בחיים, ולא חם בחיים. תראה איפה אני יושב מהחום שלי. לא חושבים פעמיים. פועלים מחום. פועלים מרית, חליאו. לא חושב פעמיים. הוא לא אומר, רגע, יש שם ילדים. אז אני פגוע, אני כעוס. אז פגעו בי. רמסו אותי. שפכו אותי.
אני, הוא כועס! הוא כועס, ליאור, חיים שלי, הוא כועס. אבל תשתוק. תרגיע. תרגיע. אם לא תרגיע, ירגיע אותך. אומר רבי עובדיה בר תנורה, והוא כותב, לא יפעל אדם מתוך כעס ורדחה, שהכעס והרדחה מובטח לו גיהנם, שכל הפגיעות, הרציחות, כל הבושות, כי לא חשבנו פעמיים כי היינו חם. ככה גם בתאוריות של אחרים, אנחנו נדבר על זה בשיעורים הבאים. הרבה אנשים פועלים גם בדברים שאנחנו נדבר על זה בשיעור שנקרא התלהבות. נכנס לאינטרנט, מוצא דיל פרסומת. זוג, פלוס, הכל, כלול, תה, 1999. ישר, מזמין, איזה דיל, ומזמין. לא עובר חצי שעה, כשאר חבר נושמע, יש לי דיל. לא 3 כוכבים, 5 כוכבים ב-1800. איזה מבוס. איך אני אבטל? דמי ביטול 5,000 שקל, איך אני אבטל? איזה... פעלת מריתך, מהתלהבות. זה שיעור הבא שלי. וכל תחבולות יצר הרע להפעיל חום באדם. להכניס לו חום, התלהבות. וכאשר נכנס באדם, התלהבות, חום באדם, זה מפלת האדם. כל דבר. כשאתה מתלהב, אתה טיפול. ראה אוטו. איזה אוטו, נראה לי ימין הבחור, וזה, איזה אוטו, זה החלום שלי. זה הספוילר, זה המגנזיום, זה האימא של הדודה, של הסבא, זה אפילו המספרים שאני חלמתי, עם ה-555, קונה בסוף אוטו, הוא מגלה שהמנוע יש לו יומיים לחיות. לימון. כן, התלהב, התלהבות. אנשים פעמים התלהבות קונים דברים. כמה אנשים קונים פתאום, שעון, מתלהב, לרוי יש, זה אני גם אקנה? אחרי שבוע אני מבין, מה אני צריך את השעון הזה? תראה, אני צריך זה... יש אחרים מסכנים עיני מה זה. הוא בא למכור את השעון, מוכר חצי מחיר. אין מה לה... הפסד, התלהבת. זה שיעור הבא שלי. אבל זה שתי מושכלים בחיים. מושכל ראשון, עצור רגע, תחשוב. כן, מושכל שני, מושפע מהראשון. אם בראשון עצרת, חשבת, השני הרווחת. אם בראשון לא חשבת, בשני הפסדת. למה בשני תבין שאתה היית בראשון? ככה גם בכל דבר, ככה. לפעמים אדם אין לו... ככה זה בחיים להיות. הכל, דע לך, הכל מתחיל מזה שאנחנו דנים אנשים ושופטים אנשים מהר. קודם כל רומסים, שוברים, מוציאים, פולטים, גומרים אחרים. אומר, הקדוש ברוך הוא, דע לך, עד כמוך גם גומר את עצמו בחיים. לא ישר את הכבוד לאחרים, איך ישר כבוד לך? דעו לכם, לרמוס אחרים זה לא כבוד גדול. אנשים נרתעים אחד כמוך. כל הזמן היא מדברת על החברות של הרע. היא לא בסדר, והיא פגע בי, והיא, ואני יודעת, וזה. כולם רק היא בסדר. דעו לכם, אחד כזאת, דעו לכם שהיא הכי לא בסדר. אל תתאכזבו אחר כך, תגידו, מה, שמעתי את הרונן אומר, וזה, לא, לא, אתם לא שמעתם. שמעתם, לא הקשבתם, לא הכנסתם. אחרי השיעור הזה דבר אחד. שוואי שוואי, יבוא שיעור. לשתוק, להירגע. ספור עד 10, אפילו לספור 10 שעות. תירגע, תרגיע, צא, תחשוב. איך אומר רבי נחמן? בשעת הרדחה יקבל עצה שאין טובה ממנה ויהיה בודד בעולם. ירגיש שאני לבד. אין למי לספר עכשיו. זרוק את הטלפון, זרוק את הכל, צאתי לבד. תירגע, אתה נרגעת, תחזור. עכשיו שחזרת רגוע, אין למי לספר כלום, כי אתה רגוע. זה מה שרבי נחמן. זה הפתרון. הבנת לי? רבי נחמן, אתה עכשיו עצבני, רגו זה? ברק ישר אבא שלך להגיד לך, שמע, אתה צדקת, אבא, היא זבל, תחתת עם זבל, והיא לא היא זבל, היא שלם של זבל. לא על אשתך, שלום, לא אתה. אשתך, כפר עליך, יש לך אישה טובה. בן פורט עליהם. אתה עכשיו גבר, עכשיו עושה את הטעות הזו. אבא שלו עכשיו אומר, לך תגרש בנה, תעזוב אותה, אמרתי לך שהיא גרה. ואחרי יומיים הוא בא לשתוק, איזה מחיים שלי, אני אוהב אותך, וזה, וזה, וזה. שיושבים שולחן שבת, כולם יושבים מבסוטים. אבא שלך מסתכל על האישה שלך, אומר, עוד פעם הביא את הזבל הזו. עוד פעם הזבל על השולחן שלי. איך הבן שלי מסכן חי עם פח אשפה. צפרדע של העירייה.
קלט את זה אחרי דקה. אתה, אני קלט לך, אתה רואה את הירוק הזה, אתה רואה את זה שולחן טקסס הולדם כפרה עליך. אתה לא פראייר אתה. למרות שעכשיו הבית זה יותר בקטע שאני רואה מה זה שם בשידור. אני רואה את זה בצבעים סגול כזה. רבי נחמן אומר, צא, תרגיע, צא, תירגע, אל תנהל שום קשר עם העולם, תהיה לבד, בדד יישב. שימו לב, בדד, כמה זה בגימטריה? רבי נחמן, לא אני, 10. רוצה לא להיות חם, תהיה בדד. זה רבי נחמן. רוצה לא להיות חם? שהוא היה 10 מנוח? תהיה בדד. זה 10. תהיה 10. כועס, כואב לך. אתה חם. זה פתרון לחם? בדד. אני מספר, אני אספר לך אבא, בורא עולם מספר לך. בורא עולם אומר, אני אשמע אותך כפר עליך, אני אבין אותך. תירגע, תחזור הביתה. תמשיך. זה הפתרון. רוצים להפסיק להשחיר אנשים? להפסיק לעשות אנשים שחורים ואז לחזור להיות אותם כאילו לבנים? והשארתם אצלכם שהם שחורים? בדה. צא, תירגע. אבא, כואב לי, רמס אותי, בא לי לנגוח לו בראש. בא לי להביא לו, אמא, אמא, מה זה להביא לו אגרוף? להיות מר עולם באגרוף. אבל אני אגיד לך. אצלך כמה דקות אתה אומר, טוב, בסדר, יש לו, הכלב הזה יש לו דברים טובים גם. בסדר, הוא עשה לי טוב, הוא איתי ביתי. הוא חמוד, יש לו, עזב, נו, בסדר, אני יודע, יש לו יציאות וזה. אחרי שעתיים אתה חוזר הרבה, תקשר לנו, שמה, די אמר, יא זבל, אני אוהב אותך, אני מוכר לך, עזוב. זהו. מה? לא השחרת אותו. איך אומר רבי נחמן? בסוף, איך הוא כותב? חס על כבוד הבריות, חס על נפשו. חסת עליו, אתה חס על עצמך. זהו. אתה ריחמת עליו, ריחמת על עצמך. למה? שמחר לא ישנאו את מי שאתה ממשיך לאהוב. זה המחלה שלנו. אנחנו גורמים לאחרים שאוהבים אותנו לשנוא את מי שרבנו איתו, אנחנו הולכים להמשיך לחיות עם מי שאוהבים אותו, ומי שאוהב אותנו שונא את מי שאנחנו אוהבים אותו. אתה הבנת? זה. מכירים את זה מהחיים, נכון? ניר, מכירים את זה מהחיים. כולנו טוב נופלים טועים בזה. רק אחרי השיעור הזה נבין. אני חם? אם אני חם אני לא נוח, ואם אני רוצה להיות בן חם לנוח ולהיות נוח, בדד. 10-10. תדעו לכם, משפחות נהרסים מזה. אני הייתי בשלום בית עם אנשים אמרו לי, שמע, לא יעזור לה כלום, אני יודעת שהוא זבל, שילך כפר על הבת שלי, זה פסולת, אני אראה אותו, אני אפרק אותו, אני גידלתי פרח, לא עציץ. שתחליט, זו הבעלה או אני? אומר לה, את צודקת, מה אני אגיד לך? אומר, למה, מה קרה? את מה, כל הריבים שלנו, באתי בכיתי לאמא שלי, סיפרתי לאמא שלי. אמא שלי שונאת אותו, ובצדק, ואת, אני מתה עליו, מה נסבע לי, אמא? אז למה השחררת אותו? מה אני אעשה? אמא הייתה יודעת השיעור הזה, אמא שלה הייתה מתה עליו. והיא הייתה נשארת איתו, וחי, אתה מבין? לא שמעו את השיעור, לא קראו רבי נחמן. לא למדו על חם, נוח ובדד. זוהר גוף שמעו, בדד לא למדו. תדעו לכם, אתם יכולים להציל את עצמכם מהרבה לשון הרע, פשוט. מהרבה שנאות מיותרות. אם שנייה אחת נעצור את החמימות ואת הרוגז שלנו, את הכעס. אדם שאין לו לבד, אומר רבי נחמן, אין לו חיים. אדם צריך שעה לעצמו. שעה, להירגע. וכל המרגיע נפשו נוח הוא לקרוביו. מי שמרגיע את הנפש נוח לכולם. תראה אדם שיש לו לב, לב טוב. רחמן מרחם על כולם. אדם שיש לו ככה כבוד עצמי, חבד את כולם. אדם שיש לו שלוות הנפש, רגוע עם כולם. אבל אדם עצבני, כל דבר קטן, פרק בית שלם. אדם רגזן, עכשיו קונה מצלמה חדשה ואומרת, שמע, זה לא מה שהתכוונתי, לא מה שהתכוונת, אחר כך הוא מצטער. לא התכוונה לה, לך תבין אישה.
היא לא יודעת למה התכוונה בעצמה. אבל הרוגז, הרוגז שהגיע אותנו. ליאור גפרה עליך, השיעור הזה היה בול הבית הזה, ליאור גפרה עליך, אתה אהוב שלי אתה. תדע לך, אני רואה אותך, אני רואה חיבוק הכי מרתיע בעולם. אני אומר שיחבק אותי רק שיזהר עליי, גפרה עליו. משפחת גניש, וכל אוהביכם וקרוביכם. מבחינתי השיעור הזה היה מיוחד. מבחינתי השיעור הזה היה חשוב, לא דרשתי כמוהו אף פעם. אבל כל יום נושא חדש, נושא אחר, אחד טיפה יותר מעניין, אחד פחות. מקווה שזה קצת עניין אתכם. מקווה שהתחזקנו מזה. כן, חיים שלי? מקווה ש... הוא אהב אותך, הוא כל יום שומע אותך. חסר לו שלא. קיבל עצבים, חסר לו שלא. הוא שומע את הכל שלי יוצא מהחדר, כל יום שומע. הנה! והזמנתי אותו! בבקשה, הוא סיכם את השיעור, הוא סיכם את השיעור! אתה מבין מה שילד מבין אנחנו לא הבנו עד היום. היי, מתוק שלי אתה. השם יברך את כל הבית הזה. כל משפחת גניש, מאמין שעכשיו רצים ורץ לנו ככה בתחתית של השיעור, רץ כל העניין של ההקדשות של הערב. ירוץ בעזרת השם. נו? מי זה? הוא עובר לך ניתוח בגב מאוד קשה. זה הבחור שדיברנו עליו. אני רוצה להגיד לך שהוא לא מפסיק לדבר על הניתוח שלך. השם ידי זה כאילו הוא עובר ניתוח, הוא כל כך דואג לזה. ואני מאמין שכמו שאני אומר לך את זה, אתה יודע את זה. תשמע, אני יכול להגיד לך משהו. אתה יושב מולי כזה, בן פורת יוסף, כולך יפה רעייתי אומון בך. אבל ודאי לי שכמו שאמרתי לכל המנופחים פה, כולכם רגישים. כולכם בן פורת יוסף אנשים טובים ואוהבים. ואני באמת יודע את האהבה של ליאור אליך. שהוא מקדיש את כל השיעור הזה לרפואה שלך, שיהיה לך רפואת הגב, הגוף והנפש. ואני מקווה שהשיעור הזה הוא קודם כל היטיב עם כל מי שצופה בנו, והוא ייטיב עם כל מי שעוד יצפה בנו, ובמיוחד עם מי שהשיעור הזה מוקדש לו שזה אתה, ולכל ההצלחה של כל המשפחת גניש הקדושה, שאתה ואשתך תחיו את החיים המתוקים מדבש, תאהבו אחד את השני, תהנו אחד מהשני. וגם, איך אמר לי פעם מישהו, הוא אחד החזקים בשלום בית, אמר לי, אין אהבה בלי מריבה. אבל יש מריבה שיכולה לפרק אהבה. זאת אומרת, יש הבדל בין מריבה לבין ריב. ההבדל הוא מ-ה-ה. ולא ניכנס לסודות, מה שאומרת הגמרא, במ-א' שם על כל העניין של המריבה. יש ריב שממנו אוהבים יותר. ויש מריבה שמשאירה לנו מה? מה עוד נשאר לנו כאן? אז לדעת שבין חברים, בין עובד ומעביד, בין תלמיד ורב, בין אחים, בין זוגות, בין הורים וילדים, גם שרבים, להוציא את המה הזה החוצה. להרגיע, לצאת החוצה, להירגע, לשתוק. אתה יודע, לפעמים שגבר יש לו טלפון ביד, ואני אומר זה לסיום, אני אומר לכם את זה. אני מכיר אנשים כאלה שאני מדבר איתם על זה. אני מבקש מהם לעשות את זה, שפעם בא יבוא הריב. אומר לו, אל תיקח טלפון איתך. אומר לי, אבל היא מתקשרת אליי בלי הפסקה. לאן היא מתקשרת? היא רוצה להמשיך לריב. או שאם אני אענה לה, אני אריב איתה יותר חזק. דם אני אומר להם, אל תיקח טלפון. תניע, סע. אומר לי, ועדיף שהיא תדאג לך מאשר שהיא תריב איתך. נכון? העצה הכי טובה. עדיף שהיא תדאג לך ותזכר כמה בלעדיך היא לא יכולה, וכמה היא אוהבת אותך, וכמה רק אתה, וכמה היא לא יכולה בלעדיך, וכמה אחרי הכל את החיים שלה, רק תחזור, רק תענה לה, היא כבר לא יכולה. מאשר שתענה לה, היא תיכנס בך, אתה תמשיך להיכנס בה. זה העצה הכי טובה. תיעלם. איך אמרנו בשיעור היפה אצל גניש פה? בדד. בדד כנגד החם. חלאס. שמח שהשיעור הזה היה כאן. כיף לשמוע אותו בכל מצב, אתה יודע. ובואי לכם לא ליאור. חיים שלי. אני אוהב את האהבה שיש לך אליי, כי אני אוהב אותך דם. אנחנו... כשאדם אוהב מישהו, סימן שגם הוא אוהב אותו. אתה רואה?
כן, כן. רפאל ואתה. תודה רבה. לא יודע מה זכיתי להיות פה בבית שלך בתמונה. אתה גם פה במציאות. עזוב את התמונה. אתה בסלון. איזה מתוק. ליאור גניש, אתה וכל החבר'ה הטובים כאן. כל מי שלא יהיה. אם זה עורך דין המתוק והקדוש, המקובל האלוקי. אני לא יודעת איך הוא בא לבית משפט. הוא בטח בא למשפט, אתה יודע, עם ספר קבלה, אמר לו, שמע, כבוד השופט, אני רוצה להביא לך איזה מושג קבלי ידוע, והשופט ככה, כן, כן, אתה יודע. אני מאמין שהוא עושה את זה טוב מאוד. בית דין רבני אני אוהב. הוא מתחיל עם פרשת השבוע. וואי, וואי, וואי. הם אוהבים לשמוע פרשת השבוע. האמת, כן, השתבח שמולד. לפני שנשמע מריבות, בוא נשמע קצת דברי תורה. אני מתחיל איתם עם זה. השתבח רפואה וחיים, לכל הגברים, לנשים שם מאחורה. אני רוצה להגיד לכם, כמה שהשיעור היה טוב. כן, אם אשתך אמרה מאוד, אני לא צריך את המאוד שלך יותר. כן, נהנית. אתה בהתחלה ששמעת סרטונים שלך לפני שנתיים, זה היא פחדה. היא אומרת, תשמע, הוא קיצוני, ועכשיו התחילה לאהוב אותך יותר מכולם. אתה יודע, היא פחד, הייתי שומע אותך פה, 12:30 בלילה, הכופר הזה! עם מי אתה מדבר? אבל לא מפחיד, באמת שלא. לא, באמת, אני... לא הרגת אותי, רגע. מה, אני מפחיד? לא, הוא שם אותי בקטע לא נכון, תאמיני לי. נו. זה היה נשמע לי פשוט קיצוני מדי. אוקיי. צריך להתרגל. צריך להתרגל אליי. כן, אני מכיר את זה. אני לא צריך להתרגל אליך, אתה לא מאמין. אתה לא מאמין. אתה חייב לשמוע משהו, לא אגיד לך מי. אתה חייב לשמוע משהו. יש אחד בשיעורים שלי, שהייתי אומר עליו, יימח שמו. יימח שמו. אני זוכר את זה. איך קוראים לו? חזק זה. איך קוראים לו? רות, הייתי אומר לו, כל שיעור, הייתי תקופה, הייתי קורא אותו, יימח שמו, יימח שמך. תקשיב, יום אחד, אני יושב במסעדה, ויימח שמו נכנס. לא. יימח שמו. עכשיו הוא נכנס! עכשיו הוא נכנס, אני אומר יום! עם מוסקבה, רגע, אני חייב לעצור. חייב לעצור. זה היה במוסקבה, תקשיב, הנה במוסקבה, במסעדת ירושלים, למעלה, תקשיב. ואני, תקשיבינו, 3-4 חודשים, כי אני יודע שהוא טמא מטומא. אני קורא שלושה חודשים, קורא, יימח שמו, יימח שמו, קליפה, ישו, ישו. עכשיו, אנחנו יושבים, והוא נכנס, הוא מסתכל, אומר לי, אתה לא פלוני, אלמוני. לא, הוא זה הוא. הוא זה הוא. עכשיו, הוא זיהה אותי מהיימח שמו עליו. אני אומר לו, כן, מי אתם? הוא אומר לי, אני, יימח שמו. אמרתי לו, כבר עליך עם מרשים לך, בוא. ובאמת חיפקתי אותו. באמת נשאר איזה אושי עם מרשימו, אבל חיפקתי אותו. מה אני עושה? אני כזה, אני מכבד. באמת אני מכבד. אני מכבד. אפילו עם מרשימו חיבדתי אותו. עם מרשימו, אבל חיבדתי אותו. והיה לי איזה פעם, באמת, שדיברתי על איזה מישהו שמאלני. דיברתי על השמאל בכללי, והשמאל הרדיקלי, הקיצוני, אלה המרץ שלא שמים מזוזות. טוב, מרץ זה בית שימוש. כן, אני שומע, עם וולקומי גם. לא, הרי, אתה יודע, יש דין בהלכה, בשולחן ערוך מובא שלא שמים מזוזה בבית שימוש, בשירותים. אז מרץ הורידו את כל המזוזות. אז אמרתי, לא סתם אמרו לי, כי מרץ זה, כל המפלגה עצמה זה שירותים אחד גדול. לא משנה, ואז ככה אמרתי באיזה שיעור, כזה קיצוני וזה, ויום אחד... לוקחים אותי לאיזה מקום שרק שמאלנים. אני אומר, רואה, אתה מבין שכל אלה יימח שמם? אתה כאילו מבין, ואני אומר עצמי, לא, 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 הם לא יימח שמם. אני חוזר ועשיתי תשובה,
ואני לפעמים מהריתחה שלי, אתה רואה הריתחה הזאת שלי, שאני יודע ששונאים את הקדוש ברוך הוא, או שונאים את הבני תורה, קשה לי עם זה. כי אני יודע מה התורה גרמה לי, מה התורה עשתה לילדים שלי. אני יודע מה התורה הזאת הצילה לי, את הרקנות שהייתה בי, עם כל הפאר שהיה לי. אז כשאני רואה ששונאים את מה שאני נהייתי בזכות התורה, ששונאים את מישהו ברא אותי ואותך, קשה לי לשתוק להם. וזה לא מקצוניות עם מרוע, זה כי אני כואב את הכאב של הקדוש ברוך הוא. באמת שאני אוהב כל אחד ואחד. אין אחד שאני לא אוהב אותו, אפילו עבור לי שמאלני, רדיקלי, איך אני אומר את זה? יודע מה העובדה שאנחנו אוהבים את כולם? שחייל נקבר ואבא שלו שמאלן לצורך העניין, אז כולנו בוכים על החייל. וכולנו הולכים לנחם את האבא בבית האבלים. זה רק מראה שהעם יהודי בצער הוא מאוחד. הלוואי שנהיה גם בשמחה מאוחדים. פשוט כואב לי שפוגעים בתורה שלנו שהיא השמחה, שמחת אלוקים. בכל יהודי, בכל יהודי יש. כן, כן. אני אוהב את כולם. בין שמאלני, בין מישהו לא יהיה, אני מודיע פה קבל עם ועדה. אין יהודי שאני לא אוהב אותו. ואפילו גוי שאוהב יהודים, אני אוהב אותו. ואם באמת, באמת מישהו נפגע מני אי פעם, אני מבקש מחילה. ואם דנו לשפוט מישהו, דנו מישהו, או שפטנו מישהו, זה המקום בקש סליחה. לא, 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 היא מרשימה. משפחת גניש, הוא צדיקה. ליאור, אהוב שלי. אביב, בהצלחה בניתוח. בהצלחה במשפטים. בהצלחה לכל אחד ואחד בחיים. שמח שמעתם אותי, ילד מתוק ואהוב שלי. אתה לימדת אותי יותר מכל השיעור הזה, מה זה להיות חבר נאמן. אני אוהב אתכם, אני מודה לכם. נתניה, משפחת גניש, ברוכים תהיו. בכל הברכות. אני מודה לכם על כל המערך הזה שהבאתי בזכותכם. בזכות העזרה שלכם, דווקא בימים כאלה קשים של הארגון. דווקא בימים כאלה לא פשוטים, שאני תמיד גאה ואומר את זה בגאווה מאוד גדולה. למרות הקושי להגיד. אני רואה אנשים שאוספים ואוגרים והוראות קבע ותשלומים, והם יושבים בבית, נחים, פננים, לבריאות שיהיה להם. אני יוצא כל יום ל3-4 שיעורים, באהבת חינם. באהבת חינם, באהבה גדולה. לא תמיד מעריכים את זה. לא תמיד מבינים מה זה לדרוש דרשה ב-6, 7, 8.5, 10.5, ועוד אחרי זה ביקורי חולים, לטפל בהפלות, בילדים מומללים. לא תמיד מעריכים את זה. אני גם לא רוצה תודה מאף אחד, כי כשמקבלים תודה מאנשים, זה מוריד מהתודה של אלוקים. אז עדיף שישאר לי ולקדוש ברוך הוא. אבל בימים כאלה קשים, ולא פשוטים, אני מודה עדיין לאנשים שנותנים לי את הסיבה לחיים, וזה אלה השיעורים האלה. זה אנשים שבזכותם אני נוסע לאלעד ביום ראשון. ואני יכול לקחת מערך שלם של צוות שלם של צילום והכל. שזה לא פשוט, לא הוצאות קטנות. מי שיודע, אני 5 שנים ראשונות שלי, הוצאתי כסף מכיסי הפרטי, מה שהיה לי. נתתי את כל כולי עד שלא נשאר לי. אבל ברוך השם יש סביבי אנשים מאוד טובים שעוזרים לי ומשתדלים לתת לי כדי שלא יחסר לי. ואתם יודעים מה אמרתי את זה היום לאברהם באוטו? אם יגיע מצב שאני צריך לצאת ולעבוד ולפרנס את הבית שלי בכבוד, אצא. אבל לעולם לא אבוא לשיעור תורה ואדרוש דבר שהוא ההפך מה שאני מקיים. או חס ושלום, אדבר ואגיד דברים שהם להנאתי או טובתי ולא לטובת הציבור כולו. אז אני אומר לכם את האמת שגם לפעמים שקשה, השיעורים האלה, הארגון הזה שמציל נפשות וחיים, יש לנו את רבי אברהם שעובד בלי הפסקה על הפייסבוק, יש לי את הבת שלי שעובד בלי הפסקה, משה קליין על האינסטגרם, מיקי קליין על, על הקליפים, הצלמים שלי, אילן, אלישה, שיום יום עוזבים את הבית לעבוד, להביא פרנסה בכבוד, אבל באמת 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 לעשות זיכוי הרבים גדול. שלמה ראובן שהוא יד ימיני והוא אחי הקטן משכבר הימים, באמת משכבר הימים, יום יום עוזב בית, אישה בהיריון בחודש 9. אני שהילדים שלי רואים אותי אולי 10 דקות, עשינו חשבון כמה הם רואים אותי ביום, אולי 10 דקות ביום. וזה קשה, ואני אחד שמאוד אוהב את הילדים שלי. זה לא בית, זה לא אישה, זה לתת עצמך לציבור, ולא תמיד מעריכים, וזה לפעמים כואב, אבל כשאתה מסתכל על התוצאה הסופית, זה עושה טוב בלב. ועושה טוב בלב שאנשים לוקחים את השיעור ומשנים. איך אומר חפץ חיים? אם באת לשיעור ולמדת את התארה, ומתוך 10,000 שישבו, אחד קיבל עצמו את המצווה, מקנה אני בעולמך. אם אישה אחת לקחה אחרי שיעור תארה, לשמור תארה, אומר החפץ חיים, אני. חפץ חיים?
רבי ישראל הכהן מרדין הקדוש, אני מקנה בך. אז באנו לעוד שיעור, ואם באנו למכור לכם שטויות, חרטות, ירקות, טוטים, עגבניות, לא שווה. אם נתנו לכם את מה שישנה אתכם ואותי, שווה לקדוש ברוך הוא, שווה לי. לפעמים נושא אני אומר לעצמי, אבא, תודה רבה שהזמן שלי הוא לא להתבטל, הוא לא לטייל, הוא לא לעשות את מה שהיינו רגילים בחיים לעשות, אלא ללכת ולזכות ולשנות חיים של אחרים ואחרות. וכשאני חוזר לילדים שלי, אני רואה את הכבוד שהם עושים לי, אני אומר לכם, זה שווה הכל. אז בימים כאלה קשים ולא פשוטים, אני מודה לכל אחד ואחד שיושב כאן, שבלי שביקשתי מהודי בחיים שלי, מאף אדם, אף אחד לא יכול להגיד רונן ביקש, ואני אלך עם זה עד 120, גם בקושי אמרתי, אני אצא לעבוד ואני לא אבקש. אבל אני רוצה להגיד אלה שבאים ומיוזמתם עוזרים, אני רוצה להגיד להם פה בשיעור הזה דווקא היום, תודה רבה. תודה על ההזמנה של השיעור, תודה על האפשרות לתת לאלה שיכולים להגיע ולעבוד בכבוד. ואני מודה לך, ולא רק לך, לכל האנשים שבבית, לכל אלה ששומעים אותי, למרות שבהתחלה קצת קשה, מתרגלים, ואחרי זה ככה אוהבים. אחרי שחשבות מתרגלים לכל דבר, אומרים. משפחת גניש, כל המשפחה, אני קורא לכם משפחת גניש הגדולה, כי האיש הזה אוהב את כולכם כאיש אחד בלב אחד, שבט אחים גם יחד. אני מודה לאישה הצדקת, שבלעדיה לא היית ליאור גניש. אז מי שרוצה להזמין שיעורים 050-63-222-63, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.